Shalom, אני בית. מהו? מהו? איש גיבור הוא. איש גיבור או גיבור. מה זה? זה מלח. מלח. זה מלח. מה עשה האיש? מה עשה האיש? האיש הלך. האיש הלך. מה עשתה האישה? האישה הלכה. האישה הלכה. מה עשה האיש? האיש בא. מה עשתה האישה? האישה באה. מה עשיתי? מה עשיתי? הלכתי. אני הלכתי. מה עשיתי? מה עשיתי? באתי. באתי. אברהם. אתה הלכת. את הלכת. אתה באת. אתה באת. את באת. מה עשה הגמל? הגמל הלך. מה עשה הגיבור? הגיבור בא. הוא בא. איה האיש אשר בא? הוא האיש אשר בא. איה האישה אשר הלכה? היא האישה אשר הלכה. איה היד אשר יש בה דג גדול מאוד? זאת היד אשר יש בה דג גדול מאוד. איה האיש אשר הלך במדבר? הוא
הוא האיש אשר הלך במדבר. שלום. מה אמר אברהם? שלום. אברהם אמר שלום. אברהם אמר לי שלום. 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 מי אמר שלום? אברהם אמר שלום, וגם האישה אמרה שלום. אברהם, הנני. לך. אברהם, הנני. בוא. בית. הנני. לכי. בית. הנני. בואי. שלום. מה אמרתי? אמרתי שלום. למי אמרתי שלום? לאברהם. אמרתי לאברהם שלום. אמרתי לו שלום. יש שלושה ימים בארץ ישראל. הים הגדול, ים כנרת, ים המלח. יש שלושה ימים בארץ. כל הסוסים. כל הסוסים. כל האנשים. כל האנשים. שלום. שלום. אמרתי אל אברהם שלום. ויאמר אברהם שלום. מה יש לך? יש לי דג גדול. אמרתי אל האיש, מה יש לך? ויאמר האיש, יש לי דג גדול. שלום.